ספר להיות אלוהים בחלק השני, בעמוד 195 למעלה, מי קורא? למעלה. תקראי, רגע, היא רוצה לקרוא. כן. ואחת השאלות העתיקות ביותר היא, האם ואולי גם כל העולם שלנו הוא רק חלום, ויש כאלו שנדמה להם שהעולם שלנו הוא רק חלום, וממילה השאלה מתבקשת היא, אם העולם שלנו הוא רק חלום, אז מה בדיוק קורה גם מציאות האמיתית? אולי והאם אנחנו נמצאים בתוך חלום, שגם הוא נמצא בתוך חלום אחר, וכך הלאה עד אינסוף. ובכלל, מה זה בכלל משנה האם אנחנו נמצאים בתוך חלום או לא? אז את זה קראנו בפעם הקודמת, אבל זה בעצם גם התחלה של דיון בעצם. אז אחת השאלות הכי עתיקות בעולם, זה האם אנחנו בעצם, האם אולי כל העולם הזה זה רק חלום? ומה שלא כתוב פה, זה שאם זה רק חלום, אז מי חולם אותו? ואם מישהו חולם אותו, אז איך קיים החולם? ואיך קיים הדבר שאותו חולמים? ומי החליט שאתה תחלום את זה ולא תחלום את זה? כאילו זה מסתפך למלא שאלות. ויש כאלה שנדמה להם שהעולם שלנו הוא רק חלום. ואז השאלה הכי מתבקשת, אם זה העולם שלנו רק חלום, אז מה קורה במציאות האמיתית? כאילו, אז מה זה אמיתי? אם זה חלום, אז מה יש באמיתי? תבין, כאילו, כי אם בחלום זה כי אם אנחנו רואים שהמציאות הזאת היא חלום, זה אומר שאין הבדל בין החלום למציאות. אז כאילו, אז מה יש במעלינו? ואם שם המעלינו, גם זה לא כתוב פה, ואם שם המעלינו אין שום דבר, אז איך אנחנו חולמים על דברים שונים? כי בחלום אתה תמיד חולם על דברים שקשורים למה שקורה פה. אבל אם מעלינו אין כלום, אז איך אני חולם על משהו? מאיפה בא? כי בחלום אתה תמיד חולם על השתקפות של משהו מבחוץ. אבל אם בחוץ אין שום דבר, אז איך אני חולם על דברים שונים? ואולי והאם אנחנו נמצאים בתוך חלום, ואולי זה בכלל חלום בתוך חלום בתוך חלום בתוך חלום בתוך חלום עד אין סוף. אז מי החולם הראשון, ואיך נוצרו, וכו' וכו' מלא שאלות. זה נכון, נכון? מה? השאלות יכולות להיות נכונות. כל השאלות יכולות להיות נכונות. וגם לא. כן. ובכלל, מה זה משנה אם אנחנו בתוך חלום או לא? ואז יבוא מישהו אחר ויגיד, רגע, אבל מה זה בכלל משנה אם אנחנו בתוך חלום או לא? מה זה נותן? כאילו, מה זה משנה? נגיד, היה עכשיו בסרט, נגיד של, יש כמה סרטים כאלה, נגיד שבן אדם מגלה שהוא בתוך חלום, אז הוא מחליט להתעורר. נכון, תזרוק שם של סרט. לא, שאתה מגלה שאתה בתוך חלום פיזי. קוד מקור. לא, שם הוא רוצה להפסיק את החלום. אפקט הפרפר. אולי, לא נסתה. בסדר, אני אומר לך, יש מלא סרטים. עכשיו, אבל אם אתה מגלה שאתה בתוך חלום, ואתה קולט שזה לא נוח לך, אז מה אתה מנסה להתעורר? כאילו, מה זה משנה? אתה תהיה במציאות אחרת, גם שם יהיה לך נוח. וכמו שיש אנשים שמתאבדים לדוגמה, כי הם אומרים, אני בתוך חלום, אם אני... זה אולי אני אתעורר. ומה זה ייתן לך שתתעורר? לא, כאילו, יש כאלה שאומרים, סנו את שהוא מתאבד, אני אפסיק את הסבל שלי, זאת אומרת, אין כלום, אין עולם הבא. זה לא משנה. אם אין כלום, אם אין כלום, אז איך נוצר משהו מכלום? זאת אומרת שיש... רגע, אני אומר בעיקרון. אם אין כלום, אז איך נוצר משהו? לא ברור, נכון? אם בן אדם אומר, תראה, לפני שנולדתי לא הייתי קיים, ואחרי שאני מת אני לא קיים. עכשיו, נניח. אז הוא אומר, בוא נתאבד. עכשיו, שנייה. עכשיו, בוא תעכשיו ביגון. אם לא היית קיים קודם, בכלל, אז איך אתה קיים עכשיו? אני פה, מה שאני... אז מה בן אדם אומר? בן אדם אומר, לא, הייתי קיים בצורה אחרת. חוק שימור, רגע, אני ארגיש פצועה, אבל המודעות שלי, כאילו, לא תהיה. אז אם אתה מבין שגם קודם היית קיים, אז מה זה עזור לך להתאבד? אתה רק החלפת קיום אחד לקיום אחר? לא, מעניינים שהם לא היו כאן. לא. התודעה שלי... הוא בא, רגע, שנייה. זאת אומרת שגילו, בחוק שימור העיניים, לפי מה שאני מבין, זאת אומרת, אני אתחלק למשהו אחר, זאת אומרת... אז מה זה שינה לך? אבל התודעה שלי, האני שלי, יעלה כמו מחשב, אני יכול כאילו לפרק אותו, אבל התוכנה הלכה. התודעה עצמה... התודעה הלכה. הייתה קיימת קודם? כן. לא, ובצורה אחרת? מה שאני מבין, כן. אבל... רגע, אם היא הייתה קיימת קודם, לפני שנולדת, לפני 50 שנה, ידעת שאתה קיים? לא. אז איך פתאום... אבל הייתי קיים, הייתי קיים באבא שלי. לא, אבל ידעת שאתה קיים? לא. אתה, אני לא שואל אם הגוף שלך היה קיים, אתה ידעת שאתה קיים? לא. עכשיו, אם אתה לא ידעת שאתה קיים, מתי התחלת לדעת שאתה קיים? שנולדתי ו... באמת, אתה זוכר שהתחלת לדעת שאתה קיים שלנת? אני חושב, עוד פעם, את התהליך הפסיכולוגיה אני יודע. הפסיכולוגיה, אתה, ספר לי אתה, מתי אתה זוכר שאתה קיים? הזיכרון הראשון שלי זה בגיל 3.
שאז, ולפני כן לא היית קיים? לא הייתי קיים, אבל לא זכרתי. לא זכרתי את עצמי. יכול להיות שהייתי קיים, אבל בלי זיכרון כאילו של עצמי. אוקיי, ואיך, ומה, אבל מתי זה התחלת להיות כאן? בדיוק כשיצאת לאוויר העולם, לפני כן, אחרי כן, כאילו, מה זה קרה שם? במה תלוי אם אתה יודע שאתה קיים או לא יודע שאתה קיים? מה זה תלוי? היכולת של השכל שלי לתפוס את המציאות. ובמה תלוי היכולת של השכל שלך? בסבל, אני מכיר לא קודמים, ההתפתחות. רק בזיכרון. לא, כאילו, אז בוא נלך לפי שפה אחרת. לפי ההתפתחות, התמיינות המוח, ואז למה אנחנו מגיעים לגנטיקה, ואז אתה מגיע לזרע של אמא ואבא, ואז אתה מגיע עוד הפעם הפוך, ואז אתה הולך גלגולים. אבל אולי היית קיים כבר קודם, וזה לא נכון דרך אגב. כי הגוף הוא עשוי מהזרע של אמא ואבא, אבל התודעה שלך לא קשורה לזה. נכון, אז התודעה שלי כאילו למשיך. מה שאני בעצם בא לומר, זה שאם קודם לא היית קיים, ואתה לא מבין, כאילו אם אתה רוצה לדעת מה יהיה לך אחרי שתמות, אתה חייב לברר מה היית קודם. עד שלא ברור לך מה היית קודם, ואיך נוצרת, אז אתה לא יכול לדעת מה יהיה לך אחר כך. כי ההיגיון אומר שאתה חוזר למצב הקודם, אותו מצב. אבל אם אתה לא מבין בדיוק מה היית קודם, אם אתה לא מבין איך נוצרה הטרנספורמציה, אם אתה לא בטוח ב-100% איך נוצרה הטרנספורמציה של יצירת התודעה שלך, אתה לא יכול לדעת מה יהיה אחר כך. רק אם אתה מבין מה לפני, אתה יכול לדעת מה יהיה אחר כך. איך אני יכול לדעת מה הייתי לפני שנולדתי? על ידי שתנסה לבדוק. איך אני יכול לבדוק דבר כזה? יש כאלה שעושים שחזור גלגולים. נו, אז מה עשיתי? זה... אני קודם שאלתי אותך את השאלה, אתה לא זוכר? נו, אבל זה לא בדיוק אמת, כי זה כאילו... כלום, אני סתם צוחק. זה לא שום דבר. אתה כאילו יכול גם להמציא. מה שבאתי להגיד בזה, איך הגענו בכלל לזה? בוא נחזור לעניין. באתי להגיד, יש כאלה שהם מתאבדים, כי הם חושבים שכאילו... כי נתפס פה בעולם שלנו יש תפיסה שאומרת שאם אתה רוצה להתעורר מחלום אז תנסה להרוג את עצמך. יש כזה תפיסה שאומרת, תנסה לקפוץ אז תתעורר. אז יש סרטים נגיד, כשהבן אדם משהו מגלה שהוא בחלום, אז הוא מנסה לקפוץ כדי להתעורר. עכשיו למה הוא עושה את זה? כי הוא מניח שהוא יתעורר לאיזה עולם אחר שהוא יותר טוב. בהתחלה. אבל לא יכול להיות עולם אחר יותר טוב. כי אם אתה קיים, יש לך רצון, אז עכשיו מה שזה בעצם אומר, שזה לא משנה איפה אתה נמצא. אם טוב לך פה, אז טוב לך בכל מקום. ואם לא טוב לך פה, לא טוב לך בכל מקום. קבל, זה לא. יפה, עכשיו, ולכן השאלה הנשאלת היא, אז מה זה משנה אם אנחנו בתוך חלום או לא? אנחנו מנהלים דיון שלהם, אתה בתוך חלום או לא בתוך חלום? אבל מה זה משנה אם אני בתוך חלום או לא בתוך חלום? ואנו, זה בעצם היה כדי להסביר את השורה הזאת. זה המשנה הידיעה שאתה בתוך חלום. מה זה משכפת לך, אם אתה לא בתוך חלום? אז אני אראה את זה יותר להומר, מה זה משנה אם אני קיים או לא קיים? אם אתה מבין שאתה בתוך חלום, זה מה, אתה מבחינתך, אתה לא יכול לברוח מפה, זה לא משנה לך בתוך עולם עולם. תברח. לא רוצה לברוח, אבל החוויה... מה זה נתן לך שאתה בתוך עולם? ההבנה שאתה בתוך עולם משחררת אותך מהמון דברים. לא. לא, לא. זה ביחס למה שעכשיו. למה שעכשיו. נכון? אז מה זה עוזר לך שאתה בתוך עולם? למה שאמרתי. לא, אז מה זה עוזר? אבל אתה עדיין עכשיו בחצב אתה רעב. מה זה עוזר לך שאתה יודע שאתה בתוך עולם? בחוויה. איך זה עוזר? אבל אתה לא אוהב בכל מיני חיים, אתה יודע שקודם חיים. אבל אתה יודע שזה לא אמיתי. אז זה לא אמיתי, והחיים שלך פתאום מילים אחרת. לא, לא, רגע, רגע, שנייה. נניח שזה נכון, השאלה היא מה אמיתי כן. כי אם אתה אומר כן, זה לא אמיתי, ומה שאמיתי זה שאני סובל בעולם אחר בשינה. לא אמרתי שאתה סובל. לא, לא, נניח. אתה אומר, פה אני לא סובל, כי אני באמצע חלום. שבו יש, שבו גם יש איזה בעיה כלשהי. לא, אני לא התכוונתי לזה. מה שבאתי לומר, אוקיי, אז בואו תראו את התשובה, בואו נקרא את התשובה, יאללה. כן. עוד? כן. והטיפשים מבינים שידיעת האמת היא תמיד תמיד טובה למען עצמה. כן, מה זה אומר? שימו לב, זה מה שקראנו בפעם הקודמת. קודם כל, למה זה משנה? כדי שתדע את האמת. בלי מה זה משנה, לא משנה. קודם כל תבין, מה האמת? זה, איפה אתה נמצא? אתה רוצה להבין? בלי ישר מה זה משנה לי. קודם כל תבין. אוקיי. כי יש מלא אנשים בעולם, יש מלא אנשים, שאם אתה תבוא ותשאל אותם אולי אתה בתוך עולם או לא, התשובה שהם ייתנו לך מה זה משנה לי. יש מלא אנשים שייתנו לך את התשובה הזאת. התשובה היא, שלב ראשון, זה חשוב שתדע מה האמת. אולי, מי אמר שמה שאני אומר פה נכון? אולי זה לא נכון. הייתה שאלה הפוכה, מה זה משנה לך אם זה אמת או לא אמת? זה מה שאמרתי. מה אמרת עכשיו? אמרתי שגם מי אמר שמה שאמרתי פה זה נכון. זה בדיוק מה שבאתי לומר. אבל בעיקרון, אנחנו מנסים להבין. זה סקרנות אינטלקטואלית. אוקיי, הלאה. ובנוסף... ובנוסף היא תמיד משנה לאדם את חוויית המציאות שלו.
כן, ובנוסף לזה, תמיד שאתה יודע עוד משהו, איכשהו בסוף זה משנה לך את החוויה. אוקיי, כי מי? כי מישהו יודע שהוא נמצא בתוך חלום עצמי של עצמו, כל חוויית המציאות שלו משתנה לגמרי לטובה. כפי שכל אחד יכול להבין בעצמו. כי אז האדם חווה שהוא נמצא בתוך מגרש משחקים ענק של עצמו, שהוא גם הבמאי של הסרט, וגם הוא דמות מצוירת בתוך הסרט. ואז גם כל מה שקורה לאדם בתוך החלום, האדם חווה את זה, גם כי התגשמות רצונו עצמי וכו'. אז התשובה האמיתית לשאלה הזאת, אז מה אמרנו? אמרנו זה משנה לך את החוויה, אבל זה משנה לך את החוויה, תלוי מה השקת. כי אם לדוגמה הגעת למסקנה שאתה נמצא בתוך חלום של השטן, שבוחר להתעלל בך, אז אולי אתה סובל לנצח. ואם אתה מגלה, נגיד שאתה נמצא בתוך חלום של עצמך כאלוהים, ושאתה בחרת לעשות לעצמך טוב, ואתה מבין את המנגנון, אז אולי טוב לך לנצח. בקיצור... אבל פה כבר זה מדבר... מהצד שאם אתה תבין את הכל, אז אתה תבין שהכל אחד, ואז אתה תחווה, את העולם שלנו. פה כתוב בדימוי שאתה תחווה שאתה בתוך מגרש משחקים ענק. עכשיו להיות ברכבת שדים נגיד, זה יכול להיות כיף, זה יכול להיות אסון. הכל תלוי איך אתה חווה את זה. נכון. אבל אני אומר, אתה תתייחס לחיים אחרת. בחוויה, יהיה לך גם לאיפה לברוח בתכלס. אתה תוכל להתעורר, איך תוכל להתעורר? אם אתה רוצה להתעורר מהחלום, תפעיל את השכל ותבין שאתה יכול להיות בצד השני של זה. תפעיל את השכל, תבין שזה אחד והתעוררת. כל פעם שאתה זוכר שזה אחד, אתה מחוץ לכל החלומות. מחוץ ללופ. כשאמרו לי כואב לי הרגל, בסדר? מישהו יכול לקחת צוות, תופס לי את הרגל, בסדר? כואב לך. בתקווה שאני לא כאילו מתעלף. אז כמה אני יכול להגיד לעצמי? לא בתקווה שאתה לא מתעלף. כי יש, מה שעשיתי מה שעשיתי. תגיד בתקווה שאני אתעלף. זה מה שעשיתי בגדים, לצערי לא התעלמתי. זה מה שעשינו בויפאסנה, שישבתי בישיבה כאילו מזרחית, וזה הכואב. שאלתי את המדריך, שמע, אני יכול כאילו עם כוח רצון להישאר, אני חושב כאילו שיהיה נזק. ואז הוא אמר לי, לא יקרה לך כלום, אתה לא מחור בריא. אז באמת ישבתי שעתיים, וזה היה כואב מאוד. וכאילו שהסתכלתי עליו, זה לא קרה. מה זה אומר? אגב, זה לא שקי, זה הייתה תחושה שקי. אומר, שאיבדת תחושה יכול להיות. לא, זה קרה, אבל לא הייתי עם זהות. מה אתה בא לומר בזה? אבל אז באה עוד הפעם, עוד קפיצה של כאב, שזה כאילו... שאתה לא יכול להתעלם, נכון, אז מה זה אומר? זה כמו רעב, אתה יכול להתעלם, אז הוא יחזור יותר חזק. נכון? אז איך... כמו שינה, אתה יכול לא לישון, אז איך אני פה אצלך, כמו שאתה אומר, איך אני כאילו הולך למקום אחר? השאלה על מה אתה חושב. איך הוא בורח מהחלום הזה? איך אני בורח מהכאב? איך אני הופך את הכאב, או איך אני סובל אותו? למה לברוח? אני אגיד לך איך אתה סובל אותו, אתה נכנס באתר, אתה כותב כאבים, ואתה מחפש. עכשיו זה לא השיחה על כאבים. יש פה פרק התמודדות של כאבים, חפש, תיקח. אבל זה לא דבר, אמרת שאני יכול כאילו להפוך כל מה שאני רוצה לצד שני. אני באתי להגיד שאתה חווה את אותו...